אני אוהבת אותך. אני הולך לחלום על הנשיקות האלה כל הלילה. שלום, נועם. איפה היית? נועמי לקחה לי את הטלפון. תולי. את דיברת מספיק הערב. עכשיו התור של נועם ואימא לדבר. אמרתי מחוץ לחלום וראיתי אותך. יושבת איתם, אוכלת איתם, צוחקת איתם. ואז בחוץ, ברחוב, מתנשקת עם אמיר תמרי. טוב, אמא, אני יכולה להסביר את זה? מה יש להסביר שהכל כל כך ברור? שתכן שיקרתן לי. אחרי כל מה שעשיתי בשבילכן, אחרי כל מה שהקרבתי בשבילכן, אחרי כל הלילות שלא ישנתי בשביל להגשים את החלומות שלכן. המזוודה שלך כבר ארוזה. תקחי אותה ובואי לאוטו. לאן? לאן נוסעים? למקום הכי גרוע שיכולתי לחשוב עליו. לאבא שלך. הזהרתי אותך ולא הקשבת לי. ועכשיו תלמדי לקח. אני רוצה אותך הכי רחוק מהתמריז, הכי רחוק מהחבר שלך והכי רחוק מאחותך, שלא תקלקל לי אותה. אמא, לא, פליז, לא. לא אותו. מיד.